יודעת? גם אני אוהב אותך. לא כנראה. אדירוס! ביי, מאמי, ביי, יום טוב שלך. גם לאמא. זה חיים, הפיצה. בערב המוזיקה הופכת להיות מוזיקה לצעירים. כן, בערב זה פשע, מיום של משפחות אנחנו מעבירים את זה ליום של סטודנטים וצעירים, והמתחם הופך להיות קצת יותר מפוספס, פחות עדין. סוף החודש תתעדכן כל הכיעור הזה את מצלמת? כל היופי הזה. כן. מה זה שריון בשבילך? מה זה שירים בשבילי? כן. כל הילדות, תגיד. כל הילדות, מה? אם אני צריך משהו, אני מה זה שריון בשבילך? בית שני, מוצאים פה הכל. מה חסר לשריון? לא חסר כלום. שערות בזה. לא חסר כלום. מה זה שריון בשבילך? אז איך המרכז המסחרי? מה זה המרכז המסחרי עבורך? הוא מדהים, כי זה כמו פעם, יש פה את הכל, יש פה חנויות קטנות עם אנשים שאנחנו מכירים אותם, והם חשוב להם מאיתנו, והם מכירים אותנו ואת הילדים שלנו בשמות שלנו, ויש פה מכולת ופרחים וקצבייה וחנות כלי כתיבה, יש פה הכל, מקסים, ממש מקסים. יש משהו שחסר לך במרכז המסחרי? אולי איזה בית קפה קטן. ממש במרחק של 2 דקות הליכה. כרגע המרכז בעצם משמש לי לשני דברים עיקריים. דבר ראשון זה מכולת, מאוד נגישה, שאני קורא לזה המזווה שלי, כי אני לא צריך להחזיק שום מלאי, אני בא, קונה והולך. דבר שני זה הפיצה שנפתחה כאן לפני 2 וקצת. ואמרתי לחיים בעל הפיצריה שהפיצה הזאת בעצם שינתה את המרקם התרבותי של השכונה, כי זה נהיה נקודת המפגש בעיקר בקיץ, בשעות האלה לבוא ולהיפגש כאן. מה שחסר לי במרכז הזה זה מקום שיותר בילוי, כמו בית קפה או מסעדה בצורה כזו או אחרת. חסרה חנייה, לפעמים יש פה עומס של חנייה שמשליך גם על הרחוב וגם על נגישות פה ברחוב הראשי. אז זה בעצם שהוא הרחוב הראשי של השכונה, אנשים באים, מחנים, כי אין חנייה. מעבר לזה מרכז טוב. תגיד, איך המרכז המסחרי פה? חבל על הזמן, באמת. כן? כן. מה מיוחד בו? המיוחד בו יש אנשים נחמדים, באמת. כאילו כיף, אנחנו כמו משפחה פה. באמת, כי זו שכונה כזאת שאין הרבה שכונות כאלה. תלכי סתם למגדלים האלה, הפלצנים בוקר טוב לא אומרים לך, במעלית. כן, זה נכון. ופה כזה, הוא מספר לך הכל על החיים, כשבא לקוחה או לקוח. מדברים על הכל, כאילו שוטף, אין סודות. זה המרכז המסחרי פה בשבילך. בזמן האחרון היה דווקא נחמד, ממש נחמד. אנחנו באים לפה לאכול פיצה, מין בילוי קטן כזה של אחר הצהריים. לא כל יום, אבל לפחות פעם בשבוע. את משתמשת בשירותים הנוספים? יש פה כספומט קטן שמשמש אותי די הרבה. הוא הכי קרוב פה באזור. אצל שריון אנחנו קונים כולם. במכולת גם קונים. כן, זה השימוש העיקרי. מה חסר לך בו? המון דברים. חסר פה בנק, וחסר פה עוד חנויות. היה חסך לי לנסוע למרכז וכל מיני פיצ'פקסים קטנים.
מה המרכז עבורי, אני מקווה שהוא יהיה יותר ממה שהוא עכשיו, שהוא יהיה יותר מזמין, שיהיה יותר נאה וכזה שנעים לשבת בו, עם יותר אפשרויות, יותר מקומות חניה, יותר מקומות ישיבה, יותר מקומות בילוי. שלמה שיש לנו מול הבניין. אוקיי. לא טוב שזה מ-4 לפנות בוקר מתחילים להגיע משאיות שמפרקים סחורה. זה טוב? זה לא טוב. לא טוב. לא נותנים לישון. הבנתי. המחירים יקרים מאוד. המחירים יקרים. כן, באמת יקר. לאנשים מבוגרים ממש יקר. אין, לא נשאר משכורת. החיים לא כל כך נחמדים. עכשיו החיים הזה היקר, ולזקנים לא נותנים מספיק כסף, במיוחד בן אדם חולה כמו בעלי רוע מוחי כבר כמה שנים טובות, ולא מספיק לי הכסף. ממש לא מספיק לי. אז למעשה המקום, אם המחירים היו יותר זולים, אז הייתם יותר משתמשים בשירותים. אין ספק. והיום אתם קונים פה דברים? אני קונה רק פה הרבה שנים, אני קונה לפעמים אצלו. אני לא אומרת לפעמים אני קונה פה, במשחקים לילדים הקטנים, לנכדים שלי, אני קונה. זה מהעיר, בגלל שאני יש שם יותר זול. הבנתי. בעיר גם תאמיני בסופר גם היה יקר. שבוע זה קניתי על מה 170, לא קניתי כלום 170, על מה? על מה? את החישוב. את החישוב שלו. כלום, חזרתי חצי הכל, לא היה לי כסף. החיים לא פיגנית בכלל. כן. וואו. ואם נגיד במרכז המסחרי, האם אתם חושבים שחסר כאן, בוא נגיד שהמחירים היו סבירים, איזה עוד שירותים הייתם רוצים לראות כאן במרכז המסחרי? קופת חולים? כן, בטח, קופת חולים זה חשוב. אוקיי. קופת חולים, בית מרקחת. הנוחיות? כן. מה זאת אומרת נוחיות בשבילך? יש לפעמים חסר להם דברים. אוקיי. אתה מוצא בסופרים הגדולים בעיר, אתה מוצא לך מבחר של מוצרים, למשל מוצרים יבשים, לדוגמה, בורגול, כל הדברים האלה. יש לך מבחר, יש לך כמה סוגים, כמה חברות, שם יש לו בקושי 3-4 מכל מוצר. כי אין להם מקום, זה מקום קטן. וגם המחירים יקרים. אני לא אוהבת את זה שם. למה? לא יודעת. קודם כל, בעלת המכולת היא יקרנית. אוקיי. הוא אף פעם לא נכנס אליה. היא מאוד יקרנית. יש שניים. כן, יש שם עכשיו שניים. כן. והוא, שמעתי עכשיו, הוא מאוד יקרן, אני לא הולכת לשם. החדש. כן, הוא פיתח את המקום, מקום יפה, ואין מה להגיד, אבל החברות שלי מספרות שהוא מאוד יקרן עכשיו. הבנתי. ואיך הדרך גישה למכולת מנחלת עדה? זה קרוב לנחלת עדה, וגישה טובה. זה יותר טוב מאשר ללכת לעיר. איך את מגיעה לשם? הוא הולך, אני לא הולכת. הבנתי. ויש לך חברות שאין להם אוטו והן הולכות לשם? יש דברים זולים, כמו שבעיר, כן. אבל אני אומרת לך, נמרן שנוכל לזה לראשון, הוא נכון, הוא פתח את המקום וזה, אבל הוא מאוד יקרן. והיא בכלל קטן וזה, וגם כן יקרנית. ואיזה קניות, איזה דברים חסרים לך שם? נגיד והמחירים היו אטרקטיביים כמו בעיר, איזה דברים היית קונה שם? הכל אני רוצה לקנות משם. מה שאני אקנה מהעיר, אני אקנה מפה. מה את קונה בעיר? אני קונה הכל, פירות, ירקות, קמח, אפילו סולת אני קונה, הכל. מצרכים? כן. אבל יש עוד שירותים שאת נוסעת במיוחד לעיר עבורם? לא. לא. בית מרקחת, כן. איך זה אם המקום היה גם מקום מפגש? הרי באים מלא אנשים, יש שם אווירה, ילדים, כל השכונה שם, קונה, פיצה. הייתם משתמשים במרכז המסחרים, גם היה שם מקום לשבת? כן. זה בטח, זה הכי טוב. כן? בפרט לאנשים מבוגרים, בטח. כן? מה, בחייך, אין לי כוח לעמוד. לא, בסדר. היית הולכת לשם, למקום, אם היה מקום מפגש למבוגרים? כן, למה לא? כן?
מה זה מקום מפגש עבורך? מה היית רוצה שיהיה? לשבת, לנוח קצת, אחרי הקניות או לפני הקניות, לפגש, לדבר, להכיר את בני אדם, להעביר את הזמן. אוקיי. איך את מתארת את המרכז המסחרי עבורך? הוא בסדר גמור, אני מאוד מרוצה, אם כי כשהיינו יותר ניידים נסענו לסופרסל דיל בנתניה, כן. אבל זה כבר לא מתאפשר לנו, אז על פי רוב אני מוצאת פה את כל מה שאני צריכה. זכר לימים טובים. באמת? מה זה אומר בשבילך? קטן יותר, לא איזה מרכולים ענקים. יש שירותים במרכז המסחרי שחסרים לך? כן. איזה פינה נחמדה לשבת לשתות כוס קפה בחברותה. אולי זה יהיה עכשיו, לא? יכול להיות גם דואר חסר. המכבסה חסר, דווקא הייתה פה מכבסה וזה הלך. כן, ולא מחזיקים פה מעמד.